את הנשיקה הראשונה שלי קיבלתי ממש פה. בסלאפ. אני כבר בזוגיות, מה זה ארוכה, 3 חודש עם ספיר גרשון. וסתום נפגשנו, על המסך בלבד. אני גר בכלל בנהריה, ויש מצב של פרופיל אפקטיבי. אני במסע לנתב"ג, עוד מעט אנחנו נעלה למטוס וניסע לארצות הברית. אני הולך, עברתי כבר את הבידוק הביטחוני, פתאום אני מגיע, מוציא את שיט! איפה הדרכון? לא, אני לא מאמין! אמא! הדרכון שלי בתוקף! אתה יפה, אתה שזוף. אני מתה עליך. היום זה יום הנשיקות, אני מאתגר את ספיר גרשון לתת לי נשיקה. ספיר גרשון, אם את שומעת אותי, אני אהיה פה זמין בלייב בשעה 4 בדיוק. השיר הזה מוקדש לספיר גרשון, האחת והיחידה שתמיד איתי בלב. לא משנה מה אני עושה את הכי טוב. ספיר, מה קורה? מה את עושה? כמה אביב? V1. לאן צלם אותי עכשיו, אני לא יכול עם זה. ספיר נפרדה ממני, זה היה הרגע הכי קשה בחיים שלי. רגע, התאורה פה טובה, אני יכול גם לבכות שם. אוי, איזה חלום, יא מורדי. יא מורדי, כמה דמיון יש לי. אני צריך לעשות סרטים עלי, בוא'נה. אני בוא'נה, אני כמעט וואי.